היי, קוראים לי אנטון מסוביל פייס, חנות חיות. ביום חמישי ביחד עם סקסס אנחנו שלחנו 4,000 אס-אמס ללקוחות שלנו, ופשוט הייתי בשוק, חזרו מעל 1,000 אנשים. אני עדיין עובד עם אס-אמס, מה ששלחו לי. אנחנו עושים משלוחים עדיין, אנשים באמת חזרו, אנשים שקנו פעם האחרונה בשנה 2015. פשוט זה היה משהו מטורף, אני מאוד מרוצה מזה, ו... היה מאוד אחלה.